שלום, אני נעמה ברשאי מלמרכז הרשת. היום אני רוצה לענות על שאלה שנשאלתי עליה, איך פותחים דף עסק בפייסבוק. בכל דף עסק קיים, בין אם אתם אוהדים שלו ובין אם לא, תוכלו להיכנס לתפריט שנמצא כאן ולבחור את האופציה של יצירת דף. נלחץ עליה. כשאנחנו לוחצים על האופציה הזאת, אנחנו מקבלים עמוד עם 6 קטגוריות. אנחנו יכולים לבחור את הקטגוריה שהכי מתאימה לעסק שלנו. אני אבחר בקטגוריה הזאת לצורך ההדגמה. לוחצים על הקטגוריה. לאחר שאנחנו לוחצים, נפתחת לנו חלונית שבה אנחנו מכניסים פירוט על העסק שלנו. אנחנו בוחרים תת קטגוריה. במקרה הזה אני אבחר עסק מקומי. מכניסים את שם העסק. את כתובת העסק. שימו לב ששמות הערים באנגלית, וכדי להכניס אותם צריך לרשום את שם המקום באנגלית, והאופציה תיפתח. לאחר מכן עושים הסכמה לתנאים של פייסבוק ולוחצים על כפתור ההתחלה. וכמו שאתם רואים, נוצר לי העמוד שעשינו, בית קטן בערבה. יש פה שלבים שאפשר לדלג עליהם ולהגיע אליהם בהמשך. במקרה הזה אני אדלג על השלבים האלה. והנה הגענו לעמוד עצמו, יש לו פאנל של ניהול, יש אפשרות להכניס תמונת קאבר ותמונת פרופיל, ויש פה את כל הפרטים שהכנסנו. שימו לב שפייסבוק נותנים פה בשורת הודות את הפרטים בצורה מסוימת לפי הקטגוריה שבחרנו לדף. בקטגוריה אחרת, למשל תוכלו לראות אצלי בדף, יש לי קטגוריה אחרת, ובשורת ההודות לא מופיעים פרטי התקשרות, אלא מקום לכתוב שורה של מלל. הדברים משתנים בין קטגוריה לקטגוריה. עכשיו נניח שאני רוצה למחוק את הדף. כמו שאמרתי, אני עשיתי את הדף הזה רק לצורך סרטון ההדרכה, אז איך מוחקים דף? אני נכנסת בפאנל הניהול לעריכת הדף, בוחרת אחת מהאופציות. כל האופציות האלה יובילו אותי לרשימה שאני צריכה. במקרה הזה אני צריכה Manage Permission, ניהול הרשאות. כמו שאתם רואים, כל האופציות שהופיעו לי גם מופיעות פה ברשימה, וכל אופציות שנבחר מתחילת הרשימה שהראיתי תוביל אותנו לרשימה הזאת. האופציה הזאת זורקת אותנו ישר לעמוד הנכון. אז בקטגוריה של ניהול הרשאות אני יורדת לתחתית העמוד, וכאן יש לי אופציה למחוק את הדף. אני לוחצת על הקישור, מבקשת למחוק את הדף, ומופיעה לי הודעה אם אני בטוחה. כן, אני בטוחה ואני מוחקת את הדף. אז זאת הדרך להקים דף עסק בפייסבוק, ואם רוצים למחוק דף עסק בפייסבוק, והנה שורת ההודות שעליה דיברתי. אצלי הקטגוריה שונה ולכן שורת ההודות מופיעה בצורה אחרת. אני מזמינה אתכם לדף שלי, אתם מוזמנים לקרוא את הטיפים, לצפות בסרטוני הדרכה, לשאול שאלות. אשמח מאוד לראות אתכם. שיהיה לכם המשך יום נעים. נעמה ברשאי מלמרכז הרשת.